שלום, קוראים לי יהודה זק. אני אבא לשישה ילדים, לצערי הם יתומים. אשתי חלתה במחלה לפני 3 שנים, התמודדה איתה בגבורה, ולצערי לפני 2.5 שבועות, בשבת אחרי צהריים היא נפטרה. המצב הכלכלי בכלל לא פשוט. אני צריך לתת לילדים שלי לכל הצרכים שלהם, שזה הוצאות מרובות מאוד. אני חייב את העזרה שלכם, עם ישראל, לבוא להירתם למען הילדים היתומים, שיהיה להם המשך חיים טובים, המשך של חיים שמחים, שלא ירגישו צער ומחסור, חיסרון בדברים שאני לא יכול לספק להם. אבל לצערי, אם לא עזרתכם, הדבר יקשה עליי מאוד. אני פונה אליכם, עומק הלב, שתירתמו למצווה הזאת, לשישת הילדים שלי, שנוכל להמשיך את החיים השמחים שלהם. תבורכו בכל הברכות מאבי יתומים, שהוא אבא של הילדים שלי גם, שייתן לכם שפע ברכה והצלחה, ושלא תדעו אף פעם מחסור, שום צער וקושי. תודה רבה.